והם חיו בגן יפהפה, מלא בפרחים, בעלי חיים חמודים, ועצים עמוסים בפרי. כל מה שחשקו בו היה מופיע מהאוויר כמו קסם. את הימים שלהם הם העבירו באכילה, שתייה, אהבה ואושר מוחלט. כך גם בניהם ובנותיהם, ולאחר מכן הנכדים, הנינים, הבנים והבנות של הנינים, הנכדים של הנינים, הנינים של הנינים, עד עצם היום הזה, הסוף. נו, אז מה דעתך על הסיפור? כשאני חושב על הסיפור, אני חושב שיש לך פוטנציאל, אבל אני חושב שאני מאמין שיש לך עתיד בעסק הזה, אבל אתה יודע מה יש לכל רבי המכר האלה שנמצאים מאחוריי ולך אין? לא. קונפליקט. אין קונפליקט, תראה, זד הגדול ומנדי עם בעל העין האחת, הם רצחו את האבות שלהם, אתה מבין? יש לנו את T ו-A עם סקס ביזארי ובעיות בנישואים, והשלושת האחים יוצרים, משמרים, הורסים, אצלך כאילו שום דבר לא קורה. הכל גן עדן, הכל גן עדן, אין אקשן, אתה מבין? אין אקשן, אין קונפליקט, אף אחד לא יקרא את זה, אני אומר לך כבר עכשיו מראש. תחזור אליי מחר, תעבוד על הדברים, תנסה לייצר איזשהו אקשן, משהו, קונפליקט שירגש, לא... אז נדבר על זה, בסדר? נחש ניסה לפתות את האישה ולגרום לה לחטוא, אבל האישה הנבונה לא נפלה בתרמית שלו. היא ובעלה חיו באושר ואושר עד עצם היום הזה. הסוף. אז, מה דעתך על מה שהוספתי? תראה, זה צעד זה צעד לכיוון הנכון, אבל זה לא בדיוק מה שאני מחפש. אבל הוספתי קונפליקט, בדיוק כמו שביקשת. לא, ידידי, זה ממש לא קונפליקט, זה אולי בקושי קו בעלילה, לא קורה שום דבר, אתה נוצרה בעיה אחת שכבר ישר נפתרה, אני מחפש משהו עם כעס, שנאה, עצב, עצבים, תסכול, אין פה שום תוצאה שלילית ואין פה השפעות ואין פה השלכות, אני מחפש איזשהו כישלון ואז איזושהי הצלחה שמגיעה אחרי משבר, אני רוצה דם, יזע ודמעות, אתה מבין? רגע, אז אם אני מבין אותך נכון, אתה רוצה לראות אותם סובלים? בוודאי, בהחלט. מה? זה התעללות, זה חולני. זה לא שאני רוצה את זה. כולם רוצים את זה, זה מה שעובד. אנשים באים בגלל הקונפליקטים. אתה רוצה שאני אפגע בהם? בילדים שלי? הם היצירה שלי. אני יצאתי אותם בצלמי, הם זקוקים לי. הם הילדים שלי. מרג'י, תבין, זה מה שמוכר. זה הסיפורים שהופכים את זה מעניינים. אני אגיד לך מה. תשאיר פה את התסריט. תן לי רגע לרשום איזשהו קונפליקט לדוגמה, כדי שתוכל להבין, ואז נדבר על זה. תן לי אותו. מצוין. נו, מה אתה חושב עכשיו על הסיפור, על השינויים שהכנסתי? זה נוראי. אח רוצח את אחיו, בלי שלמות חסכתו, אנשים מתים מהמבול, אף מוכן להקריב את בנו על המזבח בשמי? מה עשית לעולם המושלם שלי? חכה, זה עוד כלום, זה רק ההתחלה, זה רק החלק הראשון, אתה עוד תראה מה יהיה בהמשך, אני לא מקנא בהם, יש פה פוטנציאל כל כך לא מנוצל, יש פה סרטים, סדרות, חוברות, קומיקס, סוגי פורנו, יש פה לכל הדמוגרפיות, תינוקות, זקנים, יש לי תחושה שזה יכול לרוץ עשרות שנים, מאות שנים, אולי אפילו נצח. אתה הרסת את זה. זה היה מושלם. ועכשיו זה מלא בקאוס, בייסורים, במוות. תקשיב, לפני שאני בכלל שיניתי את הסיפור, היה כל כך משעמם, בלי קונפליקטים, שום נקודות מפנה, כלום לא קרה,
תאמין לי שאף אחד לא היה נוגע בזה בגרסה המקורית. עכשיו יש סיכוי שזה אפילו יהיה רב מכר עולמי. לא, לא, לא. זה לא משנה לי. לא אכפת לי אם זה רב מכר מספר 1 בעולם, או שאף אחד לא יקרא את זה. אני רק רציתי ליצור פיסת גן עדן לילדים שלי. ואתה הרסת את זה. מר ג'י הגדול, הדמויות שלך הן תלת ממדיות. אני לא אומר את זה כדי להעליב, אני פשוט מציין את המובן מאליו, הן לא נצחיות כמוני וכמוך. שאני בתכלס אומר זה שהן לא אמיתיות. מרס, זה לא שהן לא אמיתיות. או פחות אמיתיות ממני או ממך. הסבל שלהן הוא אמיתי. יש להם רגשות. אני יודע, אני יצרתי אותם. כל זה טוב ויפה, השאלה היחידה אם אתה רוצה לפרסם. אתה רוצה לפרסם, נכון? בשביל לפרסם אתה צריך עורך, נכון? נכון. יופי, אז תן לי לערוך, תאמין לי, יש לי ניסיון, אני עובד עם כל הגדולים. אני יודע מה הקהל רוצה קונפליקטים. איך אתה יודע מה הוא רוצה? אי פעם שאלת אותו? אני אגיד לך מה מרג'י, יש לי רעיון, בוא נעשה סקר דעת קהל, ואז נבין מה הם מעדיפים. אתה יודע מה? אני מסכים. נעשה את הסקר דעת קהל, ואני בטוח שהם יבחרו את הבחירה הנכונה. מצוין. בוא לא נבזבז יותר זמן. היי. כן, אתה שם, בוא רגע. אתה שמתחבא שם מאחורי המצלמה. בוא, אל תפחד. אתה שמעת את השיחה, אתה הקשבת לשיחה שלנו, נכון? יופי, זה יחסוך ממני זמן להסביר. מה דעתך? איזה גרסה אתה היית מעדיף?